הודה הרב צוקרמן, מרגיש יותר טוב, והוא יצא מבית החולים. ברוך השם, נשלח לו רפואה שלמה במהרה. הסנה בוער, השם התגלה למשה רבינו בסנה. למה דווקא בסנה? ולמה בכלל זה סנה? השם החליט לומר לו משהו, יכול לומר בלי סנה. משה רבינו רואה, הסנה ואינו הוא קל, אז הוא מתקדם, אז השם אומר לו, שאל נעליך. יכול סתם לומר לו, שאל נעליך. אלא שהסנה פלא, הוא בוער ונעוקל. כלומר, עם ישראל ומצרים סובל ייסורי אש, אבל הוא לא יחלה. זה מתרץ את הקושי הידוע. למה יש צדיק ורע לו? אתה רואה צדיק ורע לו? זה מייאש. זה מרחיק. תשובה. השם לא חתם חוזה עם אף אחד שאם הוא ישמור מצוות לא יקרה לו כלום. אבל הוא חתם חוזה שאם הוא ישמור מצוות הוא ידע להתגבר על הצרות שקורות לו. הוא ידע עמידות, באנגלית רזיליאנס, שכמובן זה גם קשור לקורונה. השם לא הבטיח שאם תעשה זה או זה או זה, ייעלם הקורונה. אחד אומר לי, הרבנים צריכים לעשות אספה גדולה ולזעוק לשמיים שיפסק הקורונה. הוא צודק, אבל זה לא אומר שיפסק. ובשואה התפללנו והתפללנו והתפללנו. ובכל זאת הייתה שואה. למה באמת יש צדיק ורע לו? אנחנו לא יודעים. לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרככם דרכי, כאשר גברו מחשבות, שמיים מארץ כן גברו מחשבותיי מחשבותיכם. למה השם הפיל עלינו קורונה? ועל העולם איננו יודעים. אבל אנחנו יודעים איך להתגבר. אנחנו מאמינים שסוף סוף הכל לטובתנו. איך זה לטובתנו? אנחנו לא יודעים. זה סודות של הקדוש ברוך הוא. אבל זה לטובתי. אם כן, אנחנו במצרים, צרות, נוראות ואיומות, אבל לא ניכחד. אנחנו מסוגלים לעמוד. מי שרוצה, מי שלא רוצה, אז לא. היו וחמושים יצאו ממצרים, אחד מחמישה. 40% לא רצו, 80% לא רצו. אין מה לעשות. אי אפשר להכריע.
אכן, לא רק שהסנה בוער, אלא הוא שיח קוצני, שדוקר, נכון, דוקר, ובכל זאת אפשר לצאת מזה. חזון אומרים במדרש, שהקוצים כפופים כלפי פנים, וציפור שנלכדת שם לא יכולה לצאת. כך עם ישראל ממצרים. מעולם לא יצא עבד חי ממצרים. לכן השם התגלה למשה רבינו בסנה. אבל בכל זאת, וגם בכל ההיסטוריה, לא היה מרד עבדים אחד שהצליח. היו ניסיונות, מפורסם, ספרטקוס, לא יצא מזה כלום. אלא, צריך עוז וגבורה. עמים אחרים, כשיש להם אמונה, זה הורס את העוז והגבורה. כשיש להם עוז וגבורה, כישרון, מעלות, זה הורס את האמונה. ולכן, כתוב בספר אורות, הם גנבו מאיתנו את האמונה, את התורה, התנ"ך, ומאז הם חיים בסתירה פנימית נוראה בין התורה ובין העוז, הגבורה, ההצלחה. זה מסתובב להם בבטן, ובסוף הם מקיים, אומר הרב קוק, חיל בלב יקיינו. הם מקיים את האמונה, שהורסת את הטבע שלהם. ולכן העולם מלא כפירה. אבל אצלנו האמונה היא טבעית. ולכן ככל שאנחנו עוברים לאמונה, אנחנו יותר גיבורים ומוצלחים וכו'. כל זה כתוב שם, בספר אורות. וגם שכחנו. גם הגויים שונאים אותנו. למה? כי אנחנו החדרנו בהם אמונה. לא החדרנו, הם גנבו. אבל לא משנה, זה בא מאיתנו, הרסתם לנו את החיים. ואתם ממשיכים להרוס את החיים, לדבר כל הדברים שלכם, של אמונה, די. הגיע הזמן שתסתלקו כבר פעם אחת ולתמיד מכדור הארץ הזה. ולכן גם מתעוררת אנטישמיות, כמו שלא הייתה אף פעם. הפוגרומים ברוסיה אף פעם לא היה דבר כזה, וכן הלאה, יותר מחמלה עסקית. פטליורה ואוקראינה והשואה, אי אפשר לתאר. זה בגלל שהם מקיים את שם השם, את האמונה. אז זה גם מקיים את המשרד. אבל אנחנו יכולים. אנחנו מתוך אמונה בשם, דיקות בשם, יצאנו מהסנה, ממצרים, ולא נשרפנו. זה פלא שאי אפשר לתאר. מה עבר עלינו? אנחנו פה. עם נצרי. הרב ציודו, רבנו בספר כתיבת ישראל, חלק ב' במאמר החיות הישראלית, מביא, לא זוכר בשם, איזה פילוסוף גוי, שכל מה שעבר על העם הזה לא הצליח להכחיד אותו. יחידים כן, אמרנו, וחמושים יצאו. יחידים כן, איבדנו 10 שבטים. יחידים כן,
איבדנו הרבה יהודים בגלות, מהתחלת שיבת ציון, שלא רצו לעלות. התבוללו. 6 מיליון. נקווה שזה ייעצר. יש רבנים אומרים, אבוד. לא יעלו יותר. זה כמו יציאת מצרים. בעזרת השם, יעלו כולם. אם כן, הסנה הוא מקום קשה עם קוצים, והסנה הוא בוער, אבל הוא לא יכול לחלות אותה. אמר השם, אמר משה רבינו הקדוש ברוך הוא, בסדר, אני מאמין, אבל הם לא יאמינו לי. איך יכולים להאמין? הם בבוץ. איך אני אשכנע אותם? אולי דווקא הם חושבים לא להניח את הפרופיל כדי לשרוד איכשהו. אני אגיד להם גאולה וזה וזה. האנטישמיות תתגבר באלף מונים. לא יאמינו לי. אומר הקדוש ברוך הוא, מה יש לך ביד? מטה, זרוק. זרק, נחש. נחש. וינוס. משה מפניו, הוא צודק. בקור הנפש, ונשמרתם. צריך לברוח מנחש, צריך לברוח מקורונה, צריך לברוח. אמר לו, כזה הוא תפוס בזנבו. תפס. והיה למטה. למען ימינו, כי נראה אליך השם אלוקי אבותם, אלוהי אבותם. אל אברהם ישראל ויעקב. תשובה. מה זה קשור? מה זה קשור? הרמב״ם אומר בריחות. בלכות יסודי התורה פרק ח', בני ישראל לא האמינו במשה רבנו בגלל האותות והמופתים שהוא עשה, אלא למה הוא עשה אותות ומופתים? כי היה צריך מים בקטע סלע, צריך ריית ים סוף בקייט יוסף. כי היה צריך. זה הכל. לא בגלל, לא כדי לשכנע. כי מי שרוצה לשכנע על ידי אות ומופת, זה לא משכנע למה. כי אולי הוא עשה בלט או בכישוף. אולי זה טריקים, אולי זה כישוף. והאמינו, השם דיבר בהר סיני. איננו ראו ולא אחר, איננו ראו ולא שר, אוזנו שמעו ולא אחר, שהשם אומר משה, משה, לא האמינו, האמינו ולא האמינו, כעת ימסו וימינו, ואחר כך היה השם בתוכנו, אי אפשר לשכנע באותות ומופתים. אולי זה כישוף. עובדה, שגם המחשבים במצרים עשו את זה. אבל הוא עשה יותר טוב. בעלה זה. טוב, אז הוא סופר מחשב. הוא מחשב דרגה 2. אז משה רבינו אומר, בצדק לא יאמינו לי. הרמב״ם אומר, בהלכות מלכים פרק י' י' ב'. לא לבקש מהמשיח לעשות ניסים. הוא לא חייב לעשות ניסים, הוא לא בא לעשות ניסים. אלא הוא בא, מה הוא בא? להקים מלכות ישראל. זכר לא לבקש ממנו שיעשה ניסים וחיים מתים וכו' וכו'. אז למה פה? השם אומר לו לעשות את זה.
וזה פעל. בסוף האמינו. תשובה. נחש זה בעל החיים הכי מסוכן על פני כדור הארץ עד היום הזה. הוא הורג הכי הרבה. הוא באמת מסוכן. ברוך השם בארץ אין נחשים, כי זה מלא חתולים. והחתולים הורגים את הנחשים. הורגים גם נחשים קטנים שנולדו אתמול, וגם ביצי נחשים. זה החתולים. הבריטים באו לכאן, הביאו חתולים, כי בריטי בלי חתול, לאו שמי בריטי הוא. ואז הם הסתלקו, ברוך שפטרנו מהרשעים האלה, השאירו את החתולים. לכן כמעט שאין עכברים, אין עכברים. חצי עכבר מדי פעם. זה לא עכברים. זה לא כמו פריס עיר הבירה, שיש מיליארדים, מיליארדים, מיליארדים של עכברים. אין שום שיטה מדעית להיפטר מהם. ואין נחשים. כמעט שאין, מדי פעם או איזה רבע נחש. זה בזכות החתולים. נחש זה מאוד מסוכן. ולתפוס נחש בזנבו, צריך הרבה אומץ וגבורה. תפס בזנבו, מתה. חידה. מי הניח תפילין נחש? תפילין, מרצועות, הכל. מי הניח תפילין נחש? חידה מעניינת. ראיתם פעם ציורים של פרעה מלפני אלפי שנים, ועם הכובע שלו? מה יש לו על הכובע? נחש. זה התפילין שלו, נחש. אוהב את הנחש. מצרים זה נחש. זה סנה. טוב, סנה לא הוא קל. אבל הוא נחש. אל תדאג. אפשר לתפוס נחש על הזנב. אז ברוב זה לא טוב. הוא מסתובב ומקיש. טוב. זה משל. אתה רואה עם ישראל. גם נחש זה לא סוף העולם. אפשר גם שאנחנו נהיה נחש. עידן כנחש על יאורך. וכו' וכו'. זה שמשון. זה שמשון. נחש כזה. אי אפשר לתאר. כשפיפון על יאורך נושך יקבי סוס ויפול רוחו. שמשון, אדם גדול וקדוש ועליון. אבל נחש. עיין הספר שלי על שמשון. גם מי שלא אתיופי, מותר לו לקרוא. כי שמשון היה ודאי אתיופי, שבדן גם רואים בתמונה בשער שהוא אתיופי. אבל גם מי שלא אתיופי, מותר. זה לא מה הוא שייך פרטי שלהם. אם כן, נורא מסוכן, אבל אפשר לתפוס אותו. ואז הוא נהפך למטה. מטה שעושה ניסים. אתה מבין, עם ישראל? זה לא בלתי אפשרי. רק צריך אמונה בשם. זר גבורה. ואז אנחנו נתגבר עליה. אתם רואים? הנה, נחש מחוסן. אבל זה נס. נכון, זה נס. אבל כדי שהנס הזה יהיה, צריך עוז וגבורה לתפוס את הנחש בזנב. אוקיי. אנחנו
מאמינים. ברוך השם. אגב, חזקיהו מלך יהודה נקרא בתנ"ך נחש מעופף. זה נחש שקופץ, לא מבאס. מעשה בבן אדם היה קרח. במדרש, אמרו לך זה קרה לך. הייתי ביער, ראיתי נחש מעופף. הסתכל עליי, לא נשך אותי, לא הוציא לשון, רק הסתכל עליי. מרוב פחד איבדתי את כל השערות. זה כוח ההרתעה הצבאי של חזקיהו מלך יהודה. חידה. איזה יחידה יש לנחש? סמל? הצנחנים, נכון? נחש עם כנפיים. נחש מעופף. הם מטעם חזקיהו מלך יהודה. כן? אבל זה לא ככה שביום אחד אפשר להתהפך מחלש לגיבור. לוקח זמן. זה לא ניסים. מדוע לא קיליתם חוקכם? ויבואו שוטרים, ישראל, למה אתה עושה? ויצעקו אל פרעה, נרפים אתם נרפים. ויפגעו את משה ואת אהרון ניצבים לקראתם, וצאתם מאת פרעה. ויאמרו עליהם, ירא השם עליכם, וישפוט אשר יבשתם את רכינו בעיני פרעה ובעיני עבדיו לתת חרב בידם להורגנו. אתם אומרים שאתם באים לגאול אותנו, ואתם גורמים החרפת המצב. וישוב משה אל השם ויאמר, השם, למה הרי אותה למה זה ולמה זה שלחתני? ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרה לעם הזה, והצל לא הצלת את עמך. ויאמר השם אל משה, אתה תראה, אתה תראה, אשר יצא לפרעה, כי ביד חזקה ישלחם, וביד חזקה ירשם ארצו. אבל זה שם השם כבר אמר בהתחלה. כן. למה? הכפל של מה? למה הרי אותה? והצל לא הצלת. להציל בכלל לא הצלת, ואדרבה גרמת שיותר חמור. אפשר לא להציל, אבל לא להרחיב את המצב. מה זה התשובה הזאת? אתה תראה. אתה תראה אשר עשה לפרעה. וזה היה נכון? ופתאום פרשת וירא. וידבר אלוהים משה ויאמר אליו אני השם. כן, ידוע. וראה אל אברהם יצחק ויעקב ואל שדי. ידוע. ושמי השם נודעתי להם. בפירוש לא נודעתי להם. אומר רש"י.
פה זה בהתחלת וירא. רש"י פה מכניס אותנו לסודות הפירוש שלו. מביא פירוש, מביא פירוש אחר, מסביר למה פירוש זה, לא פירוש זה. זה נדיר. זה 2003 בתורה. אנחנו לא נקרא את הכל, כי זה שיעור שלם, שרש"י פה מגלה את הסודות שלו. הוא מסביר ככה, אחר כך הוא מסביר אחרת. הכל הכל מההתחלה. מה זה קשור לאברהם, יצחק ויעקב? אברהם, יצחק ויעקב, ורש"י. אני, שמי השם, נאמן לאמת דברי. אשר הבטחתי ולא קיימתי. לא קיימתי עדיין. אמר לקדוש ברוך הוא. רבותינו דרשו לעניין של מעלה, שאמר משה, למה הראה אותה? אמר לקדוש ברוך הוא, חבל לדעבדים ולא משתכרים. חבל על אלה שנעלמו ולא נמצאים. יש לי להתונן על מיטת האבות. הרבה פעמים נגליתי עליהם באל שדי, ולא אמרו לו מה שמך. וכשביקש אברהם לקבור את שרה, לא מצא קבר עד שקנה בדמים מרובים. וכן ויצחק ערערו עליו על הבארות אשר חפר. וכן ויעקב היכן את חלקת השדה לנטות אוהלו, ולא ערערו אחר מידותיי. ואתה אמרת, למה הראות? ביקורת קשה. אתה קדוש, אתה טהור, אתה עליון, אבל אתה לא בדרגת אברהם יצחק ויעקב. שהבטחתי להם דברים, ולא קיימתי. והם לא אמרו מילה אחת. ואתה אמרת. חוזרים לסוף פרשה שלנו. עתה תראה, רש"י, הרהרת על מידותיי. לא כאברהם שאמרתי לו כי ביצחק יקרא לך זרע, ואחר כך אמרתי לו עלה אלולה, ולא הרהרך מידותיי. הוא לא אמר מילה אחת. הוא אמר זה סותר. לפיכך עתה תראה. עשוי לפרעה תראה, ולא עשוי למלכי שבעת האומות, כשאביהם לארץ. אני אראה לך את הניסים המופלאים פה, אבל לא אראה לך כשנגיע לארץ. כי הרהרת אחרי מידותיי. אתה לא בדרגת אברהם יצחק ויעקב. לכן, כשנכנסנו לארץ, לא היו 10 מכות בקריעת ים סוף וכו'. היו מאבקים ארוכים עד שהקמנו מלכות ישראל. זה לקח 400 שנה. 400 שנה היינו תחת השלטון של הפלישתים, של האמונים, של המואבים, לא יודע מה זה. 400 שנה. הראשון שהזיז את העול זה שמשון. הוא יחל להושיע את ישראל. אחר כך שמול, אחר כך דוד, ועוד דוד הצליח. כלומר, זה ארוך. זה ארוך. אברהם, יצחק ויעקב, זה ארוך. נכון, הסנה בוער ואינו קל. צרות צרורות ויוצאים מזה, אבל לפעמים לוקח זמן. צריך להתאזר בסבלנות. כמובן זה גם קשור לקורונה. עוד מעט יש שנה. וכמה זמן זה יהיה? לא יודעים. האם החיסון זה יהיה להם? כן או לא? משביל מחסנים. כדי להציל אנשים.
אבל אולי יהיה מוטציה, אולי, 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 אף אחד לא יודע. אולי 10 שנים. אולי 100 שנה. כדאי לא לקלקל את הפלסטיקים האלה. אולי זה לא יספיק, יצטרכו לעשות מברזל. לא יודע. אף אחד לא יודע. עתידות. נקווה, עם החיסונים זה יעלה. נקווה. צריך להחזיק מעמד בזמנים ארוכים. יש גבורה חד פעמית, יש גבורה מתמדת. איש, גבורה חד פעמית. אישה, גבורה מתמדת. כבר הייתם בהיריון בגלגול קודם? אולי. אז תדעו מה זה גבורה מתמדת. כבר הנקתם תינוק שנה? בגלגול קודם? אולי. אז אתם יודעים מה זה גבורה מתמדת. וכן הלאה. לוקחים חתול, שמים אותו מול כלב, הוא לא מפחד. הוא עושה, מוציא ציפורניים, שורט אותו, לא מפחד. חתולה, זה גבורה. פחות. פחות גיבורה מהחתול. לוקחים קרש, שמים על המים, שמים חתול. הוא לא יודע לשרוט. אסור לו לאבד שיווי משקל. הוא מנסה, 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 בסוף נשבר, נופל במים, טובע. חתולה מחזיקה יותר זמן. גבורה מתמדת. גם אצל בעלי חיים. פה צריך גבורה מתמדת. כלומר נשים, כן? כתוב. בזכות נשים צדקניות נגאלנו בגלל הגבורה המתמדת. 210 שנים של גבורה מתמדת של הנשים. גם ארץ ישראל היום בעיות כאלה כאלה. גבורה מתמדת. גבורה חד פעמית. חייל מסתער, חסל אויב, ישר כוח גדול. יש גבורה מתמדת. אברהם, יצחק ויעקב, זה גבורה מתמדת. טוב, עד כאן היום.